מחקר ישראלי חדש שנעשה בשיתוף האוניברסיטה העברית, בית החולים וולפסון ואוניברסיטת תל אביב, בדק האם לזמני הארוחות יש השפעה בריאותית על נשים בעלות אי סדירות במחזור החודשי שנובעת משחלות פוליציסטיות. הניסוי נערך במשך 12 שבועות על נשים רזות שחולקו לשתי קבוצות. קבוצה אחת צריכה 980 קלוריות בארוחת בוקר, והקבוצה השנייה צריכה את אותה כמות בארוחת ערב. והמחקר הוכיח שנשים שסובלות מאי סדירות במחזור החודשי שנובע משחלות פוליציסטיות, שצרכו את אותה כמות קלוריות בבוקר, רשמו עלייה בפריון לעומת אותן נשים שאכלו את אותה כמות בערב. אז כדאי לדעת שאם אתם סובלות מתצמונות השחלות הפוליציסטיות, עדיף שתאכלו ארוחת בוקר גדולה וטובה מאשר תאכלו את אותה כמות קלוריות בערב. כמו שאמרו פעם היפנים, תאכל ארוחת בוקר כמו מלך, ארוחת צהריים כמו נסיך או כמו עיקר, וארוחת ערב כמו אביון. פעילות גופנית היא חשובה ובריאה, אך כשהיא נעשית בצורה לא מבוקרת, עלולה גם לגרום לנזקים. כדי לשמוע איך נוצרים שברי מאמץ ומה ניתן לעשות כדי למנוע אותם, נאמר שלום לדוקטור אורי חדש, שהוא מומחה לניתוחי כף רגל וקרסול במרכז הרפואי הלל יפה. שבר מאמץ, מהו שבר מאמץ? שבר מאמץ הוא בעצם שבר, לא במובן שאנחנו רגילים לראות שבר של עצם שבורה, אלא שבר ברמה המיקרוסקופית של העצם, מיקרו שברים, אלפי מיקרו שברים קטנים, בנקודת עומס מסוימת בעצם. כלומר, מקום שיש עליו עומס, וזה בדרך כלל ברגליים, או תכף נדבר, תגיד לנו איפה, יש, זה לא שבר אחד קטן, אלא זה הרבה מאוד מיקרו שברים קטנטנים קטנטנים? סדרה של מיקרו שברים בקוריות העצם, שמחלישה מכנית את העצם, כשבדרגה הגבוהה ביותר כן. של שברי מאמץ, נוצר לנו שבר ממשי. שבר ממשי של עצם שבורה. מה המקומות האופייניים? המקומות האופייניים, בעיקר זה בשוקיים, בעצם השוק, הטיביה. כן. בכפות רגליים אנחנו רואים את זה, אצל רקדנים. באגן אנחנו רואים שברי מאמץ, במפרק הירך אנחנו רואים שברי מאמץ. ולמעשה, כמו שמבינים, שברים באזורים נושאי משקל של הגוף. עכשיו, יש אוכלוסייה עם סיכון, עם רמת סיכון יותר גבוהה? או יש גורמי סיכון להיווצרות שברי מאמץ? כן, ישנם גורמי סיכון, קודם כל גורם סיכון אחד זה מין. לנשים יש יותר שברי מאמץ, יותר נטייה לשברי מאמץ. גורמי סיכון האחרים הם גורמי סיכון מכניים. הפעילות של ריצה לא מבוקרת, בעיקר ריצה, קפיצה, כל הפעילויות האלה כשהן לא מבוקרות, עם עומס, עם ציוד לא מתאים, מעלים מאוד את הסיכון לשברי מאמץ, ולעוד תופעה שהיא דומה לשברי מאמץ, שנקראת שין ספלינס, שגם חלק גדול מהרופאים לא מבדילים לא ביניהם, אבל זה תופעה דלקתית של עומס יתר, שמופיעה גם בעצם השוק, אבל היא בעצם לא שבר מאמץ. כלומר, ויש הבדלים הבחנתיים? אפשר להבחן בין שני התופעות, אפשר להבחן בעיקר בכאבים, בביטויים של המחלה. זאת אומרת, שין ספלינס זו בעיה דלקתית. זו בעיה שמופיעה אחרי מאמצים, כשבזמן המאמצים היא פחות כואבת. אנחנו יודעים שאזורים דלקתיים לא אוהבים מנוחה, לא אוהבים אימוביליזציה, לא אוהבים מעברים. במעברים זה כואב יותר. ובזמן פעילות, כשיש שם זרימת דם טובה והכל בסדר, אז שין ספלינס פחות כואב. שברי מאמץ כואבים בזמן המאמץ. יש אוכלוסיות שיותר פרון, יותר נוטות לזה? נכון, אותן אוכלוסיות שעוסקות כל הזמן בפעילות של ריצה סלש קפיצה. אם אנחנו מסתכלים על ריצה, מפשטים את זה, זה בעצם סדרה של קפיצות. כן. קופצים על הרגל. כלומר, מן הסתם זה יהיו חיילים, זה יהיו ספורטאים. חיילים, זה יהיו ספורטאים, רקדנים. רקדנים. רקדנים מאוד, קופצים המון. אתלטים, כן. עכשיו, מה עם הקליניקה? מה עם הסימפטומים? מה התלונות שאיתו בא האדם אליך ואומר לך, דוקטור חדש, יש לי? הסימפטומים של שברי מאמץ זה כאבים בזמן מאמץ. רק בזמן מאמץ? לא, כאבים יכולים ללוות גם אחר כך, גם אחרי המאמץ. אבל הם... איך אתה מאבחן את זה? הבחנה של שבר מאמץ וגם של שין ספלינס, של המצב הדלקתי הדומה, היא בעיקר הבחנה קלינית. פעם הייתה נטייה לעשות המון צילומים, ניפויי עצמות, שזה באמת בדיקות מלאות בקרינה. היום יש לנו את ה-MRI,
קצת קשה מסיבות מובנות לפעמים להשיג אותו. קשה מסיבות כלכליות להשיג אותו. נכון, אבל הוא מאבחן את זה עם אפס קרינה. אבל ההבחנה היא בעיקרה קלינית. פשוט מעבירים אצבע לאורך השוק על העצם, ויש שם רגישות ממוקדת. ואם זה בקרסול או בכף הרגל? בכף הרגל קצת יותר קשה להבחן. בכף הרגל אנחנו נעזרים באמת יותר ב-MRI ובמיפויי עצמות, כי העצמות שם מוגנות יותר ברקמות כפיות. יש הרבה יותר עצמות בכף הרגל. העומסים מתפזרים. כשבודקים בשוק, בטיביה, היא פשוט, העצם השוק היא קרובה לאור. אני לוחץ על העצם. על העצם ממש. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה תמונה של מנח כף רגל. אנחנו רואים את עצם העקב למטה, ומעליה את עצם הטלוס, ומעליה כבר עצמות השוק, שתי עצמות השוק, ואנחנו רואים שהנטייה הזאת של העצמות לכיוון מסוים, משנה את כל הבלנס של כף הרגל, את כל הוקטור של הכוח, ומפעיל לחץ על אזורים שבמנח רגיל הם היו או היו פחות בלחץ או היו מתחלקים בלחץ עם עצמות אחרות. כלומר, ברגע שיש איזשהו עיוות בברך או עיוות בקרסול והמנח הוא לא רגיל, שמשנה את ציר הגפה, שמשנה את הציר של הוקטור של הכוח, הוא יכול להשפיע. הוא יכול גם לגרום. ובייחוד אנחנו מדברים על היפרפרוניישן. כן, אוקיי. זה אחד המצבים גם שפה יש שינוי ציר. זה מצב של סופיניישן, זה מצב של כף רגל שהיא נוטה ככה, זה המצב הפחות מסוכן לעניין שברי מאמץ. יש עוד שקופית שמראה את הרגל שהולכת לצד השני. כן, אוקיי. ושם כשהרגל נוטה ככה החוצה, ואז יש מפת העומסים משתנה וחושפת את הבן אדם יותר לשברי מאמץ. איך אנחנו מטפלים בשברי מאמץ? הטיפול הוא פשוט מאוד. שבר מאמץ הוא שבר. הוא אמנם מיקרוסקופי, אבל הוא שבר. עצם שנשברה לוקח לה 6 שבועות להתאחות, ליצור קלוס, כל מנגנון קלוס זה האיחוי של השבר. קלוס זה מנגנון האיחוי של העצם, לוקח ל6 שבועות, וגם כאן מדובר על הורדת עומסים, תלוי בדרגת השבר. אם זה בדרגה גבוהה, אני לא מדבר שזה כבר שבור, הדרגה הכי גבוהה, אבל אם זה בדרגה גבוהה, ויש מה שנקרא imminent fracture, שבר מאיים, שבר שעוד מתדפק על דלתנו כבר, נכון? אז שם מדובר על ללא דריכה, ולפעמים, כשזה אצל בן אדם פעיל, אנחנו מנתחים את זה במקרים הקיצוניים, ושמים מסמר תוך לשתי, כדי לתת שלד שעליו תתאחה העצם. באיזה דרגה בדרך כלל אנשים מגיעים אליכם? כמה זמן אנשים סוחבים את הכאב עד שבדרך כלל בממוצע הם באים לטיפול וצועקים גוואלד? זה תלוי מאוד. בישראל יש ספורט שנקרא לסבול כאב. דוקטור, סבלתי את הכאב. להיות פולני, כן. נכון. בייחוד אנשים שרצים, אנשים שרצים מיני מרתון ומרתון, זה אנשים שעובדים מאוד על סיבולת, והרבה פעמים חושבים שהכאבים זה חלק מהסיפור. מגיעים אלינו בכל מיני דרגות, לרוב מגיעים בדרגות הנמוכות כי זה מפריע, זה כואב. יש דרכים למנוע את זה או לצמצם את זה, אני יודע, לקחת ויטמינים, לקחת ויטמין D, או להקשיב לגוף ברגע שזה כואב ישר ללכת להיבדק? אם אתה עוסק בספורט, אם אתה רץ, אם אתה חייל. קודם כל, אם אתה עוסק בספורט, באמת ברגע שמשהו לא עובד כמו שצריך, באמת כדאי ללכת ולהיבדק. תוספים תזונתיים למיניהם, לא יש להם השפעה שולית. פה לא מדובר, אנשים קצת מבלבלים עם האוסטאופורוזיס, עם בריחת סידן, זה לא קשור לזה. יש בהחלט מה לעשות. מדובר על נעליים נכונות, שמתאימות לריצה על משטחים קשים. מדובר על ריצה על משטחים קשים שכדאי להימנע ממנה. ריצה על אספלט, ריצה על משטחים לא שווים, עם בורות. אז צריך ללמוד, אם יש לך כאבים, רוץ ישר לרופא. תודה רבה לדוקטור אורי חדש, ולכם הצופים בבית. סיימנו להיום.